שלום. פרסום המודעה. רגיל, ומשתמש, סיסמה, נשים, place your head, תג ראשון, בוחר את אחד המודעות, קליק שמאלי העתק, נרדים למטה, צעד 2, גוללים למטה, צעד 3, עוזבים את הדף, פותחים בדפדפן, דף אחר, ונרשום eBay Classified, זה שם האתר. אוקיי, אנחנו ממשיכים, לוחצים על Post your free head, פה לוחצים על אלקטרוני, במלבן הגדול מדביקים, מעתיקים את השורה הראשונה, מדביקים אותה במלבן הקטן, פה נרשום מספר כלשהו, נעלה תמונה מהמחשב, אנחנו נעלה תמונה נעלה את האייפד הזה, כך, נרשום את האימייל, רשום, הקוד רשום, פה צריך לרשום את האימייל פעם אחת, אם אני לא טועה, וזהו, preview head. אוקיי, הנה זה, פה, בתמונה, עוד פעם, post your head, לוחצים, הוא אומר לנו, congratulations, בהצלחה, המודעה פורסמה. הולכים לכתובת בדפדפן, קליק ימני, שמאלי, העתק, לעמוד הראשון חוזרים, קליק שמאלי, הדבק, פה נרשום Classified, פה נרשום את שם האתר וסאבמיט. קיבלנו הודעה ירוקה שההודעה פורסמה. אנחנו חייבים לחזור אחורה למשרד האחורי, לבק אופיס, כדי לראות שהשעון יתעדכן ל-24 שעות, והנה הוא יתעדכן ל-24 שעות. תודה רבה ובהצלחה לכולם.